שלום לכולם, חג שמח, חגים שמחים, תודה רבה רבה שהזמנתם אותי וכיף להיות פה. שמי גדעון זיילר מחברת מתודיקה, ובעצם החברה מתעסקת בהרבה מהעולמות שקשורים למה שאני מדבר תכף, גם בקשר בין חקר המוח לתהליכי למידה אפקטיביים, גם עולם הלמידה הדיגיטלית וגם עולם השינוי הארגוני. ומה שמעניין בחברה שלנו, אולי קצת יוצא דופן, זה שאנחנו עובדים, מה שנקרא, 9-99, עובדים גם עם מערכת החינוך, גם עם מוסדות אקדמיים, וגם עם עולם העבודה והמערכות הארגוניות. אז לי יש פרספקטיבה של שלושת העולמות האלה, אנחנו פה מתמקדים רק במה קורה בעולם של הלמידה הארגונית. אני מזהה פה את הפרצופים של החבר'ה מהארגונים, אז אל תלכו כי יש אחראי משהו טוב, אבל החלק הספציפי הזה אולי יהיה לכם קצת מוכר. ואני חושב שהעולם הארגוני יש הרבה מה ללמוד ממנו, יש הרבה דברים שאני בטוח שעולם החינוך ועולם האקדמי כבר עבר, כבר נמצא לפני מה שקורה בארגונים, אבל בכל מקרה זה יקום מקביל שיש בו המון למידה והמון למידה דיגיטלית, וכדאי לראות מה קורה שם, וזה בעצם המטרה של מה שנעשה ביחד. אז קודם כל רגע איזה מילה של רקע, כי בכל ארגון גדול בארץ, בעולם, אני בחרתי היום להביא דוגמאות רק מהעולם, אבל כמעט כל דוגמה שאני מביא אפשר למצוא ארגון בארץ שעושה אותה, ארגונים בארץ מאוד מפותחים ומאוד מתקדמים בכל מה שקשור ללמידה ארגונית אצלם. אז אם רגע מבררים למה בכלל יש מחלקות הדרכה כאלו, בעשור האחרון בדרך כלל יהיו שתי סיבות מרכזיות. אחד, לתרום לביצועים הארגוניים, אם אני ארגון עסקי, הלמידה הארגונית אמורה לגרום להשפעה חיובית על הביצועים של הארגון, על ההכנסות שלו ועל הרווחים שלו. אבל פעם שנייה נכנס מושג חדש בעשור האחרון, שתכף נדבר עליו, שנקרא חוויית עובד, Employee Experience, EX, ובעצם חלק מהייעוד של מחלקות הדרכה זה לתמוך בחוויית העובד, כי אחד מהדברים שיגרמו לחוויית עובד טובה יותר, זה עד כמה הוא לומד ומתפתח במקום העבודה שלו, ולכן זה הופך להיות חלק מהמשימה המרכזית של מחלקות הדרכה בארגונים. כמה לומדים דיגיטלי בארגונים? אני מביא שוב נתונים מהעולם, בארץ זה אולי קצת אחרת, אבל מעניין לראות לאורך 20 שנה איזה נתח גדול תופס את הלמידה הדיגיטלית מכלל מוצרי הלמידה שארגון מציע לעובדים שלו. לפני 20 שנה עמדנו על 11%, שליש לפני עשור, ועכשיו אנחנו חוצים, הנה פה יש קואליציה, פה לא צריך עוד בחירות, לפחות בעולם הלמידה הדיגיטלית הצליחו לעבור את החצי מבלי לפסול את הלמידה הפרונטלית, להפך רוב הדגמים הם דגמים של בלנד, אבל יש פה איזשהו משהו מאוד מאוד חזק שצריך להגיד אותו בכל רם, כי זה לא איזה מדע בדיוני, זה נוכח באופן מסיבי בתוך היום יום הארגוני בכל מה שקשור ללמידה. אז אם זה נשמע קצת גדול מדי, שמעתי לא מזמן את מנהלת הדרכה של חברת קומקאסט, שאת הלוגו אולי אתם מזהים של NBC, אבל באופן כללי חברת תקשורת ענק מאלה שהם גם טלפון וגם אינטרנט וגם טלוויזיה וגם הכל הכל כזה, ואצלם 85% מכל תהליכי הלמידה הם דיגיטליים, בעצם המודל שלהם הוא מודל של למידה, כמעט רק למידה דיגיטלית עם תמיכה של מנהלים מקומיים. מחלקת הדרכה נמצאת רק בקשר עם המנהל המקומי שהוא זה שידחוף, יקדם את הלמידה הדיגיטלית באותה יחידה ארגונית שלו, כל שאר הלמידה היא דיגיטלית וככה הארגון מתנהל. הנושא של דיגיטל חשוב להגיד, וזה עלה קצת קודם אני חושב גם ממה ששמענו מדליה, זה שדיגיטל זה לא רק למידה עצמאית שאני עושה לבד בחוץ, אלא הדיגיטל היום נכנס לכיתה ולמעשה בעידן של חוויית עובד וחוויית לומד, זה צריך להיות ממש אירוע מוצדק להגיע לאירוע פרונטלי. אנחנו בעבודה שלנו מול מוסדות אקדמיים, אחד הדברים שאני הכי שומע ממרצים, זה שהסטודנטים פשוט הפסיקו להגיע, שהכיתות ריקות. גם בארגונים אגב, רואים יותר ויותר סיטואציות של רמת מחויבות מאוד נמוכה להגיע לאירוע למידה פרונטלית. במערכת החינוך קצת פחות, אוכלוסייה מוחלשת, הילדים לא מצליחים עד כדי כך למרוד, אז הם מגיעים כל יום לבית ספר, למזלנו, אבל בואו נראה, גם פה אני חושב שיש איזו נסיגה, שלא לדבר על איך הם נראים מרגע שהם בתוך הכיתה עצמה. אז הדיגיטל צריך להתייחס אליו ברמה רחבה מאוד, גם מה שקורה בתוך הכיתה וגם מה שקורה מחוץ לכיתה. אז אני רוצה רגע לספר ממש בקצרה, מה קורה בארגונים היום, מה תופס אותם ואיפה זה פוגש אותם מבחינה למידה דיגיטלית. אז שלוש אמירות לגבי מה קורה בארגון ושלוש אמירות לגבי איך הלמידה הדיגיטלית פוגשת את כל זה.
זה לא משולש וזה לא מעגל, שמתי פה קווים כאוטיים, זה יתאים לספר שגיא דיבר קודם עם, עם הכאוס ועם ה-unanticipated, אבל בגדול שוק העבודה מתנהל, כאילו כל רגע תהיה שם אפוקליפסה גדולה, תחושה שהיבשות זזות, ששוק העבודה משתנה בצורה בלתי רגילה, יחד לעוד, עם עוד שני דברים שקורים במקביל, אני ככה אגע בכל דבר מהם, כי זה מתקשר לאיך זה בסוף פוגש את למידה הדיגיטלית. לגבי שוק העבודה, יכולתי עכשיו להפציץ אתכם בעשרות שקפים מפחידים מאוד, בחרתי את השניים הכי שמרניים, אבל גם השמרניים האלה אומרים, בגדול, מערכת החינוך בעולם, אני חושב, ובוודאי גם בארץ באותו אופן, אומרת בכל רם, אנחנו לא יודעים לאיזה עולם אנחנו מגדלים את הילדים שלנו. זהו. שינויים כל כך מהירים ובכאלה תנודות, אין לנו מושג לאיזה עולם אנחנו מגדלים את הילדים שלנו, ותכף נראה מה זה אומר לגבי מה כן לומדים. אבל יש פה איזו סתירה מאוד גדולה. הארגונים מרגישים שהכל זז, והם רוצים להתאים את עצמם, אבל הם לא יודעים למה להתאים את עצמם, כי הם לא יודעים מה יהיו מקצועות העתיד. וככה הם בתוך איזו סערה מאוד גדולה, בתחושה שחייבים לחולל שינוי במה מלמדים את העובדים, מבלי שהם בעצם יודעים באופן קונקרטי על איזה עתיד מדובר. והאוטומציה, שבעצם לאט לאט מבטלת יותר ויותר בעלי תפקידים, לא מזמן שמעתי שתי דוגמאות חזקות מנציבות שירות המדינה, על שני בעלי תפקידים מרכזיים במערכת הציבורית שלנו, שנכחדים. אחד זה כל עולם הקלדנים והקלדניות בבתי משפט, שתיים זה כל עולם בקרי הגבול, אם הייתם לאחרונה בנמל התעופה, כבר כמעט אין אנשים, ברקודים אתם מעבירים הרבה יותר פעמים, בהרבה יותר צמתים, אנשים כבר קצת פחות, כי הכל עובר איזושהי אוטומציה, וזה אירוע אחד מאוד גדול שמעסיק היום את הארגונים, איך אני נערך לעולם של מחר של שינוי כל כך גדול במקצועות. האזור השני הוא הלם התוכן, והוא, מה שדיברתי פה היה יותר באזור משאבי האנוש, זה רלוונטי לגמרי ללמידה. התכנים גדלו וגדלו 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 וגדלו, ואני נשארתי אותו בן אדם, עם אותו מוח, עם אותה קיבולת, צריך להתמודד מול גידול הנדסי לא נתפס בכמות התוכן. וארגונים מחפשים עוד ועוד דרכים, איך הם מצליחים עדיין. ואני חושב שבארגונים זה אולי חד יותר ממערכות אחרות, בגלל הקצב שבו התוכן משתנה כל הזמן, התוכן הפנים ארגוני, המוצרים, התהליכים, הנהלים, ההתנהגויות. וזה דוגמה מאוד מאוד חזקה למהירות הזאת, שקף שהוא תמיד ככה מטלטל, כי הוא מזכיר לנו מה קורה לנו פה, כמה זמן לוקח לכל מוצר להגיע ל-50 מיליון משתמשים, כמה זמן עד של-50 מיליון אנשים היה טלפון, כמה זמן עד של-50 מיליון אנשים היה ויזה, כמה זמן עד ש-50 מיליון אנשים השתמשו בכספומט, ואתם רואים איך הזמנים הולכים ומתקצרים, הולכים ומתקצרים, ואנחנו הלומים תחת קצב בלתי נתפס, של שינוי של תוכן, וארגון עדיין רוצה להיות במיטבו, ועדיין רוצה להיות בביצועים המלאים שלו, ואיך הוא עושה את זה מול כזה סוג של הלם. העובדים בעיקר מדברים על זה שהם מוצפים ומוסכים, מוצפים ומוסכים, זו החוויה המרכזית, כל הזמן הצפה והסחה, זה בעצם מה שעובדים מספרים, ופה מנסות מחלקות הדרכה לבוא וללכוד את תשומת ליבם לרגעים של למידה. והזמנים מתקצרים, זה משפט שאני בטוח שכל אחד יצא לו להגיד או לשמוע, גם אם לא בדיוק במילים האלה, מה שפעם הסכמתי לשמוע בשעה, היום אני מוכן לשמוע ב-20 דקות, מה שפעם הסכמתי לשמוע ב-20 דקות, אני מוכן לשמוע היום ב-3 דקות, מה שפעם הייתי מוכן לשמוע ב-3 דקות, אני מוכן לשמוע ב-20 שניות, והפייסבוק הוא כבר של זקנים, והאינסטוש גם כבר, כי יש כבר את הטיק טוק, ובעצם הכל מתכווץ לזמנים יותר ויותר קצרים, ויותר ויותר זזים, ועדיין אנחנו רוצים שעובדים בארגונים ילמדו. והאזור השלישי הוא האזור שנקרא כלכלת החוויות, זה מושג כללי שמדבר על עידן שבו האיך לא פחות חשוב מהמה, והדבר הזה בא לידי ביטוי בכל החיים שלנו, כולם מחפשים חוויה, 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 תעשה לי את זה חווייתי, תעשה לי את זה וואו, וזה חלק ממה שקורה היום בארגונים, וזה גורם למחלקות ההדרכה בעצם לקחת את עולם השיווק הדיגיטלי ועולם השיווק בכלל, ולהכניס אותו לתוך תהליכי הלמידה הפנים-ארגוניים. למידה זה כבר משהו שצריך לשווק כדי להביא את האנשים לתהליך, ולמה לא לקחת את זה מהתורות הכי מעודכנות בתחום השיווק. אז חוויית למידה, קצת מתקשר אולי לדברים שגיא דיבר קודם, זה קודם כל סיפור של אהבה. הלומד שלנו רוצה להרגיש שראו אותו, שהרגישו אותו, שהתאימו לו, שהותירו בו רושם, שהותירו בו חותם, שהוא עבר משהו משמעותי,
ויש בזים רבים היום סביב האות X. X מבטא את המילה experience, חוויה. אז אם אתם רוצים לשמוע מעודכנים ביום יום, אז אתם רוצים LX, שזה, סליחה, אתם רוצים CX, שזה customer experience, אתם רוצים EX, שזה employee experience, ואנחנו בעידן ה-LX, learning experience. כל הדבר הזה מוביל לזה שארגונים רציניים פשוט מבינים שצריך ללמוד כדי לשרוד, גם הארגון מבין את זה וגם העובד מבין את זה. אני פחות בעידן שצריך לקחת את העובד ולהכניס אותו לתהליכי למידה סדירים. הוא בעצמו מבין שאם הוא רוצה לשרוד בקריירה שלו או בארגון הזה או בארגון הבא, זה לא משנה. הוא צריך ללמוד ולהתפתח כל הזמן, וזה משנה מאוד את הארכיטקטורה של תהליכי למידה בארגונים. עד כאן היה מצד הארגון. מה זה אומר מצד הלמידה הדיגיטלית? שוב, שלושה ככה דברים שאני רוצה לסמן לנו. שלוש מגמות מרכזיות, וגם פה עם איזה קווים כאוטיים שקצת מערבבים ביניהם. אחד, זה כל התפיסה שנקראת Learner Centric Design. אחד הביטויים הכי רווחים היום, זה תבנה לי פלייליסט של למידה, אוקיי? כשהמילה פלייליסט בעצם מבטאת היום את הצורה החדשה של למידה, שבה אני בוחר וכותף לעצמי מתוך איזשהו שוק של הזדמנויות, או מתוך איזשהו אקוסיסטם של הזדמנויות, את תכני הלמידה שאני זקוק להם. לא יזיק שיהיה גם מנהל שימליץ מה כדאי לי ללמוד, אבל בסוף יש פה משהו הרבה יותר אישי והרבה יותר מותאם. ובעצם התפיסה של Learning Centric Design, שנכנסת חזק מאוד בארגונים, היא תפיסה, גם גיא קודם דיבר, אני חושב, על, או דליה, לשחרר קצת. הגוף המסמך משחרר לטובת הלומד שלי, שהוא על כיסא הנהג, יש לו שוק של הזדמנויות, והוא בונה לעצמו איזשהו מסע למידה אישית. דוגמה לחברת מאסטרקארד, אוסף של פריטי למידה, שבונים איזושהי חוויית למידה, והעובדים בונים לעצמם פלייליסט, גם עם תכנים פנימיים, גם עם תכנים חיצוניים, כדי לקדם את עצמם, והם בעצם מתווים לעצמם את הדרך של הלמידה. זה שקף צפוף שאני מעביר מהר, רק כדי שתראו שיש מלא מקומות שבהם זה קורה, מסוגים שונים של ארגונים, כל אחד בצורה אחרת. וברמה התפיסתית, יש פה מודל של מי שמכיר את ג'וש ברזין, שהוא בגדול העומר אדם של עולם הלמידה הארגונית, והוא מתאר פה איזשהו מודל שמראה את הלומד במרכז ואת אותו אקוסיסטם, את אותו שוק של הזדמנויות שהיום הארגונים עוטפים אותו. יש פה דברים דיגיטליים ויש פה דברים פרונטליים, יש פה קהילות ויש פה חונכים, יש פה דברים מקרוב ויש פה דברים מרחוק, יש פה דברים נורא נורא קצרים ויש פה דברים נורא נורא ארוכים. גם המוק נמצא פה, אני נשבעתי שאני אעבור את ההרצאה הזאת בלי להגיד מוק פעם אחת, אולי יברח לי עוד פעם, תכף נראה, אבל בסוף כל הדבר הזה עוטף את הלומד, והוא זה שבונה לעצמו את אותו פלייליסט של למידה שעליו מדובר. וזה איזשהו מונולוג של איך היינו מקווים לראות את העובדים שלנו בעשור הבא, מה הם מספרים על למידה במקום העבודה שלהם. מהיום הראשון בארגון שלי אני נחשפת ומקודמת לצרוך יחידות תוכן קטנות מתוך שוק רחב של הזדמנויות, עם תמהיל גדול של מתודות למידה. דליה הראתה קודם את השקף של התבלינים והפיצוחים שכבר היו שם לקראת ט"ו בשבט. אז הנה, תמהיל רחב של מתודות למידה שאני בוחר מתוכו. בונה את מסע הלמידה שלי מיחידות קצרות, קורסים אונליין, מפגשים פרונטליים, צורך כמו ב-VOD, מנהל שלי מעורב, מקדם אותי כל הזמן לצרוך נקודות קרדיט כדי כל הזמן להתפתח. אני נמצא שם במקום הרבה יותר מושקע ולומד מתוך מקום הרבה יותר תשוקתי. זה איזשהו חזון שארגונים רוצים להגיע אליו היום. זה לא אופן שבו הם התנהלו בעשור או שניים האחרונים. הם היו מוסד הכשרה ופתאום הם הופכים לאקוסיסטם של הזדמנויות למידה. האזור השני קשור להתכווצות הזמנים, אותה תופעה שנקראת מיקרו-למידה, שמאוד מאוד רווחת בארגונים, המון המון פריטים קצרצרים. זה יכול להיות טקסטואלי, זה יכול להיות וידאו, זה יכול להיות אודיו, זה יכול לעמוד בפני עצמו כ-2-3 דקות של משהו, זה יכול להיות חלק ממוק, הנה אמרתי עוד פמוק, שיש שם קבוצות פעימות של תוכן, אבל כל אחת מהן היא קצרה, אבל הכל עבר ליחידות מאוד מאוד קצרות. מתברר שגם לפני 20 שנה וגם לפני 40 שנה וגם לפני 60 שנה זה היה מאוד מומלץ ללמוד במנות קטנות, כי למידה במנות קטנות באופן כללי חוסכת לנו מזמן הלמידה הכולל, מורידה אותנו, מפחיתה לנו את חרדות מפני התוכן ומגדילה את האפקטיביות ואת הזיכרון מהחומר. עכשיו אפשר לחגוג עם זה ולבנות מעין מסע למידה
שבו הלומדים לומדים אוסף של יחידות של מיקרולמידה, ויש עוד ועוד הוכחות היום שמסתכלות מחדש על הלמידות הארוכות והאינטנסיביות, לעומת פרקים קצרים. מתברר שהרבה מהתהליך שעובר לנו במוח קורה בזמן ההפסקה, אז הפסקה זה לא משהו שצריך להיבהל ממנו, ולהפך, צריך לתת את ההפסקות האלה. עולם הנאג' מי שמכיר, העולם שלא עוסק בללמד, אלא בלהזכיר אנשים ללמוד או להשתנות. המון המון פרטים קטנים שכל הזמן מעגנים את תהליכי הלמידה, ומתחילים להיות איזשהם סטנדרטים. כל התמונות האלה זה מהפייסבוק שלנו, יש לנו שלושה כאלה בשבוע, זה מלפני שנתיים והוא כבר קצת מיושן בדקות שלו. היום בגדול יודעים להגיד שסרט וידאו אנשים לא מחזיקים יותר, נדמה לי, מ-2.7 דקות, ואם זה סרטון לימודי, אז עד 6 דקות, וזה בערך הקצבים שבהם אנחנו צורכים היום תוכן, וארגונים מסרטטים בהתאם את מסלולי הלמידה. הוידאו חוגג, נוכח מאוד, היקף הלמידה בוידאו עולה מאוד מאוד בארגונים, אבל דווקא פחות הוליוודי, ודווקא יותר האזור היוטיוברי, שמבוסס על איזושהי הגשה אישית, ושגורמת לנו להתחבר לבן אדם, מתחבר עוד פעם לזה שבסוף המגע האנושי צריך להיות שם כל הזמן, גם בדיגיטל וגם בחוויה. ובסוף כל הדבר הזה, הנה עוד משהו, עוד באז מאוד מעולם השיווק. בעולם השיווק זה נקרא Customer Journey, אז היום מדברים על Learner Journey. בבנק סיטי בנק העולמי, הם קוראים לזה From Course to Campaign, ובעצם הלומד עובר היום מסע של למידה מפרקים קטנים. הנה דוגמה קטנטנה לשבוע בעולם כזה של מסע למידה, מוכוון אישית על ידי הלומד, מותאם לו ובנוי ממנות קטנות. אז הוואטסאפ נמצא שם ככלי שמזכיר לי ונותן לי משימות למידה. יש לי איזשהם משימות שבועיות, חודשיות, שנתיות שאני צריך לעשות. ובכל יום קצת, ביום שני שתי יחידות דיגיטליות, כתוצאה מכך יש לי מיקרו קרדיט ראשון בעבודה, אני מקבל הרשאת עבודה חדשה במקום העבודה שלי. וובינרים שהרבה פעמים יכולים להיות מותאמים אישית, שעות קבלה, שעות לקבוצות קטנות, לאו דווקא וובינרים של מליאות גדולות, משחקון, מבחנים, ובעצם כל הזמן, כל פעם קצת, גורם ללמידה הרבה יותר טובה בכלל במה שמתגבש אצל הלומד עצמו, ומאוד מאוד מתאימה לעידן שלנו. אז כל הדבר הזה, זה לא רק לבעלי הפרעת קשב וריכוז, זה לא רק לדור הזד, לכולנו כדאי ללמוד במנות דיגיטליות קטנות, כדי לפתח לעצמנו תהליכים שהם יותר sustainable לאורך זמן. אבל כמובן, סוף שבוע, לשמור על בלנס ולנוח זה חשוב. והנה מודלים של מיקרו למידה ומקרו למידה, ממש נבנים היום מודלים על מסלול חייו של עובד בארגון והתנועה שלו בין רגעים של מקרו לרגעים של מיקרו, ותראו כמה הדיגיטל נוכח כתוצאה מכך בתוך תהליכי הלמידה האלה. והאזור השלישי הוא האזור של האפסקיל, שהוא מתקשר לאפוקוליפסה שהסברתי בהתחלה. הארגונים מרגישים שמקומות העבודה שלהם נכחדים, ומחפשים מה לעשות עם העובדים ואיך לקדם אותם הלאה, אבל הם לא יודעים לאיזה עולם נגיע, אז מה אפשר לעשות? ואז בעולם של האפסקיל אנחנו רואים בעיקר הכשרות בתחומי הטכנולוגיה והדיגיטל. Data Science זה אחת הדוגמאות החזקות ביותר למקצוע בעולם של ניהול מבוסס נתונים, אבל גם לראשונה בשנים האחרונות, עולם המיומנויות הרכות שתמיד אמרו, זה לא בדיגיטל. דיגיטל זה דברים תפעוליים, דיגיטל זה זה, היום מבינים שאפשר לעשות יופי של למידה דיגיטלית גם עולם המיומנויות, ולא בכדי הבאתי שתי דוגמאות שנמצאות היום בקמפוס IL, הקורס במשא ומתן הורס, מדהים. מיומנות שכולנו צריכים בחיים, ללא יוצא מן הכלל. וזה טוב לדעת שגם בנציגות הישראלית שלנו יש ייצוג לאפסקילים גם מהאזור הטכנולוגי, אבל גם מהאזור של המיומנויות הרכות. סיפורים מעניינים, ממש קצת, כי אנחנו ב3-4 דקות האחרונות שלנו. חברת מקדונלדס משקיעה באפסקיל של כל עובד, ב-$2,500 דולר לכל עובד. זאת למרות ש-99% מהעובדים במקדונלדס לא יישארו בעבודה לאורך זמן, והארגון גם לא מאוד רוצה שהם יישארו בעבודה לאורך זמן. ובכל זאת הוא משקיע באפסקיל שלהם, כי אנחנו בעידן של חוויה. ומה שחשוב למקום העבודה הזה, זה שאותו צעיר בן 20 שעבד 8 חודשים במקדונלדס, יזכור את המקום הזה כמקום שפיתח אותו גם לקריירה הבאה. אז תראו איזו הסתכלות אחראית וחדשה יש, סליחה? כן, ויביא את הילדים שלו לאכול במקדונלדס. זה לא לשם שמיים, זה מיתוג מעסיק, אבל בעידן של היום זה חלק מהמשחק.
וזה מעניין לראות מה הם עושים באזור הזה. בלומברג, כל עובדי חברת בלומברג השתתפו ב-Hour of Code, לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הם בעצם אמרו, אנחנו לא מתחילים לעשות אפסקילינג לעובדים, לפני שכולם, שעה בחייהם, יקודדו בידיים כדי להבין על מה מדובר. כדי קצת פחות להיבהל מהעולם הטכנולוגי הזה ומהעולם הדיגיטלי הזה, וטיפה טיפה להיות מסוגלים לדבר על זה. זה לא הרבה שעה, אבל זה כל כך הרבה יותר מהאפס שכולנו עשינו עד עכשיו, שזה חתיכת שינוי תרבותי לארגון שרוצה להגיע לעולם האפסקילינג. JP Morgan, Skill Passport. אתה נכנס לארגון, אתה מקבל פספורט של המיומנויות שלך, שאותם אתה עושה אחרי איזשהו אבחון כזה או אחר, ולאורך כל הקריירה שלך בארגון, אתה כל הזמן בודק איזה מיומנויות עוד חסרות לך לדרכון שאתה רוצה לנווט קדימה. AT&T, אני לא אכביר מילים כרגע, אבל רק הכותרת, Future Ready, ההתחייבות שלהם לעובדים, אני מכין אותך אל העתיד. אז אני חוזר למה שאמרתי קודם, אנחנו לא יודעים לאיזה עולם אנחנו מגדלים את הילדים שלנו, אנחנו לא יודעים איך ייראה שוק העבודה עתידי, אנחנו יכולים לעשות ניסיונות נחמדים ללמד אותם מיומנויות כאלה ואחרות, אבל בסוף, אם שואלים מה אני צריך בעולם שאין לי מושג איך הוא ייראה, תראו איך הנוכחות הדיגיטלית פה היא בכל דבר. כל עובד היום מצופה ממנו לפתח את עצמו עם מותג אישי, לדעת לעבוד עם מערכות מורכבות ועם ממשקים מורכבים, כמובן להתיידד עם טכנולוגיה, לעבוד עם קהילה מקצועית פרופסיונלית, ובעיקר להיות מאוד מאוד חזק כששואלים מומחים היום, לוקחים היום הדרכות מנהלים, הדרכות של מנהיגות, מה הנושא הכי חשוב ללמד, התשובה היא גמישות. אם יש משהו שאפשר להגיד בוודאות שנצטרך אותו ב-2030, זה הרבה הרבה גמישות. על רצפת העריכה נשארו כמה דברים שזה לא אומר שהם לא יקרו. להפך, הייתי פה קודם בהרצאה ושמעתי דברים נהדרים באזור ה-Learning Analytics ומה מודל יכול לעשות שם. כרגע ארגונים, לא אפשר להגדיר את זה בתור הדבר החם שקורה בהם, אבל אני בטוח שיהיו דברים שיבשילו לאורך זמן. אז כדי לא, שלא נשאר במה שלא, נחזור רגע למה שכן ומה חם. תזכורת מהירה, כלכלת חוויות שמאוד משפיעה על כל עיצוב של כל תהליך, הלם של תוכן שאני צריך להתמודד איתו, תחושה אדירה של שינוי ענק בשוק העבודה, וכתוצאה מכך רוב הפתרונות נעים ופתרונות מאוד מאוד קצרים, בניווט עצמי של הלומד, מתוך חתירה לקדם אותו כל הזמן, גם במיומנויות הדיגיטליות וגם במיומנויות הרכות, ואני מאוד מודה לכם שאתם לא נראים ככה בשלב זה. תודה רבה.